Shema Yisrael, En Sof, Eloheinu, Hashem Echad, Vahafta, Et En Sof, Elochecha, Uvechol Levavcha, Uvechol Nafshecha, ובכל מאודך, והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך, היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם. ושפטך בביתך ובלכתך בדרך ובשכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.